what's around the river bend? Waiting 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 what's around the river bend? אז היי לכולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון שלי. היום, אחד הסרטונים שאני הכי מתרגשת לקראתם. אנחנו מלא זמן עובדות על זה, וסוף סוף שת"פ מטורף של כאילו מלא חברות ממש ממש טובות שלי מיוטיוב. זהו, החלטנו לעשות שת"פ פורים מטורף, כל אחת היא נסיכה שונה של דיסני. החלטנו לעשות להם טוויסט וככה לרצוח אותם איכשהו, אז כל אחת ככה התעללה בדמות דיסני שלה. ממש נהניתי לצלם את הסרטון הזה, אני ממש מקווה שתהנו ממנו, וכמובן שתלכו לבדוק את כל הסרטונים של כל החברות שלי, שהם כל הנסיכות של דיסני, הכל יהיה רשום למטה בתיבת מידע. זהו, אני אוהבת אתכם מלא, בואו נתחיל את הסרטון. את ה-DIY הזה אני אתחיל בלהראות לכם את הנעליים של פוקהונטס, שבתכלס אנחנו לא באמת צריכים את הנעליים לכרגע, אבל אני פשוט ממש צריכה את הקופסה שלהם בשביל להשתמש בה, כדי להכין את השרשרת. הנעליים הכי מושלמות לפוקהונטס שמצאתי, אנחנו נחזור אליהם בהמשך. כרגע אנחנו נפתח את החבילה, את הקרטון שלהם, נשתמש בבד כחול, בדבק מספריים ובנייר פרגמנט למי שיכול לעשות את מה שאני עשיתי ולהשתמש בנייר אפייה. ועל נייר האפייה לסרטט את הצורה של השרשרת של פוקהונטס. אתם יכולות לראות שיש את הפלאפון שלי פתוח אי שם ברקע, ואני מסתכלת שם על תמונות של פוקהונטס ומסרטטת פחות או יותר את צורת השרשרת שלה. את הצורה שסרטטתי אני גוזרת בצורה של כל השרשרת עצמה, ובעצם משתמשת במה שגזרתי כמין שבלונה, שאיתה אני הולכת לצייר על הקרטון עצמו. פשוט לא היה לי יותר מדי קרטון בבית, כי אמיר זרק לי את הקרטון של הקורנפלקס שאני שמרתי במיוחד בשביל ה-DIY הזה, אז כן, יש לנו רק קרטון של קופסת נעליים, ובגלל זה אני שומרת עליו טוב טוב ומשתמשת בשבלונה. את הצורה הסופית שיצאה לנו בסוף אני מניחה על הנייר הכחול שלי ומסמנת בעזרת עט או טוש או כל דבר אחר סימונים של פיסות בד שאיתם אני ארצה לעטוף את השרשרת. אני לא יודעת כל כך איך להסביר את זה. אני בטוחה שברגע שתסתכלו על הסרטון אתם כאילו תבינו מה אני עושה, אבל אני מין עוטפת את כל השרשרת בנייר כחול ומשאירה חריצים שבהם יראו בעצם את החום של הקרטון שלנו. את החלקים עצמם אני מדביקה אל הקרטון שלנו בעזרת דבק רגיל, דבק סקוץ' קוראים לו, השתמשתי בו מלא בתואר שלי, וכן אני מדביקה את כל החלקים עד שאני עוטפת בעצם את כל השרשרת ונשארים לי החריצים האלה שנראים כמו דיטיילים האלה שיש לפוקהונטס עצמה על השרשרת. עם השאריות של הקרטון שנשארו לי, אני מציירת מין טיפה כזאת, אותה אני גוזרת ומציירת מסביב לה עוד טיפה שהיא יותר גדולה. את הטיפה היותר גדולה אני גם גוזרת, ואותה החלטתי לעטוף גם בנייר פרגמנט. פשוט רציתי מין חום אבל טיפה יותר בהיר כזה, והנייר פרגמנט ממש עשה לי את האפקט הזה של כאילו כי הוא חצי שקוף וחצי לבן, והוא הפך פשוט את החום לחום טיפה יותר בהיר. אני מדביקה פה את הטיפה הקטנה לטיפה הגדולה, אבל בסופו של דבר אתם תוכלו לראות שמצאתי נייר שיותר הדליק אותי, אז בסופו של דבר הדבקתי אותו. ואת הטיליון בעצם מדביקה על השרשרת הסופית שלי. והופס, הנה, זה הנייר הממש מגניב שמצאתי, ואמרתי, אוקיי, אני חייבת להשתמש בזה. אז ממנו גם גזרתי טיפה קטנה, ופשוט החלפתי את הטיפה החומה בטיפה הזאת. זה היה נראה לי משהו יותר מגניב כזה, ויותר מין תכשיטי לשרשרת שלנו של פוקהונטס. את השלב של השרשרת בעצם סיימנו, ועכשיו הגיע הזמן לגשת למכונת התפירה הישנה של אמא שלי. כן חברות, הגיע הזמן להתחיל לתפור. הבאתי כחלק מהדברים בגד ים, כי זה משהו שיותר עזר לי, אבל לא באמת צריך את זה. יש לי פה בד שהוא מין בז' אוף ווייט כזה, יש לי פרנזים, יש לי את כל הדברים שצריך בשביל מכונת תפירה, חוטים, סיכות, דברים כאלה. הבאתי גם רוחסנים וצ'ופ צ'ופ כזה לחתוך את החוטים. אני מתחילה עם המטר של המדידה, ואני בעצם מודדת את עצמי, את ההיקף של החזה שלי. כמובן שאת המדידה עשיתי עם מכנסיים של דיסני, בגלל שדיסני הם בעצם מימנו לנו את כל הסרטונים האלה. סתם, הם לא באמת. את ההיקף של החזה אני בעצם מחלקת בשתיים, ומוסיפה עוד 5 סנטימטר. זאת אומרת, לצורך העניין יצא לנו
100, למרות שהחזה שלי הוא ממש ממש לא 100. את ה-100 הזה אני מחלקת ב2 שווה 50, ול-50 אני מוסיפה 5 סנטימטר, יעני 55. אז אני מסמנת לי 55 בצד אחד, ואת האורך של הסמלה שהייתי רוצה בצד שני, ומתחילה לגזור לי 2 ריבועים של בד באותו גודל. אחד שהוא חצי חזה שלי פלוס 5, ואחד הוא האורך שהייתי רוצה של הסמלה. ועכשיו הגיע הקטע הטריקי של לנסות לעשות את זה לבד בבית. בקטע הזה ממש הייתי ממליצה להיעזר בעוד בן אדם שיוכל לעזור לכם קצת. אני בעצם מצמידה את 2 חתיכות הבד אחת לשנייה, ומתחילה לסמן לי עם סיכות תפירה בעצם מהי הגזרה של הסמלה, כאילו איפה הייתי רוצה לתפור ומהי השארית שנשארת לי. ובהמשך אני לוקחת את הבד עם הסיכות למכונת התפירה ובעצם מתחילה לתפור. בהתחלה אני תופרת שוליים שיהיו לי לסמלה כדי שלא יהיו שוונצים שיוצאים החוצה, ואחר כך אני מתחילה לתפור ממש לפי הסיכות שאותם הנחתי, שזה מה שייצור לי את הגזרה הסופית של הסמלה שלי. העבודה במכונת תפירה יכולה להיות בהתחלה טיפה טריקית, אז הייתי ממליצה להיעזר במישהו או להתייעץ עם מישהו, ובתכלס אפשר לעשות את זה גם עם דבק בדים. פשוט אני חשבתי שאני יודעת לתפור ותפירה זה משהו שהוא טיפה יותר עמיד. בהמשך אני לוקחת חתיכה של בערך 10 סנטימטר על 40 סנטימטר של בד, אני תופרת לה שוליים קטנים כאלה, ובעצם אותה מחברת ככתפייה באחד מהצדדים של הסמלה שלי. ומצד אחד של הסמלה, כדי שיהיה לנו נוח להתלבש בזה, אז לא סגרתי אותה עד הסוף, אלא הוספתי רוחסן כדי שיהיה לנו לפתוח ולסגור ולהתלבש בקלות. אחרי שסיימתי לעשות את כל התפירות שלי, אני פשוט הופכת את הסמלה, ואז כל התפרים הם בפנים ומבחוץ לא רואים אותם, ואני ניגשת לפרנזים. אני מודדת אותם לפי האורך של ההיקף של הלמעלה והלמטה של הסמלה שלי, ומתחילה לתפור. עם הפרנזים זה היה טיפה טריקי, כי ממש דאגתי שהם לא ייתקעו בתוך מכונת התפירה שלי, אבל בסוף הכל יסתדר. וזהו, אני פשוט תופרת אותם לאורך, כל האורך, גם על למעלה וגם על למטה של הסמלה, וזה בעצם יוצר את הפרנזים שיש גם לפוקהונטס בסמלה שלה. זה היה נראה אולי טיפה מסובך, אני אשבעת לכם שזה אחד הדברים היותר פשוטים שיצא לי לתפור, ובעצם בזה סיימנו את הסמלה שלנו. הסמלה שלנו לחלוטין מוכנה, ואומנם בדים זה טיפה יקר וטיפה כן עולה כסף יותר ממה שחשבתי שזה יעלה, אבל זה ללא ספק יותר זול מתחפושת קנויה. אחר כך אנחנו ניגשים לשיער, ולשיער האמת שאין לי יותר מדי מה לעשות. אני מחלקת את השיער שלי בשביל הצד, כי זה מה שיש לפוקהונטס המהממת שלנו, ואני פשוט מחליקה את השיער. אני יודעת שהשיער שלי הוא אמנם לא שחור וכהה ומהמם כמו שיש לפוקהונטס, שלי טיפה יותר בהיר בגלל שהצבע הכהה שלי הבהיר מהצבע הבהיר שהיה מתחתיו, אבל בסדר, לא רציתי לקנות פאה במיוחד בשביל זה. אני חושבת שהשיער שלי לחלוטין תופס בקטע הזה, אז אני פשוט מחליקה את כל השיער. אגב, אני לא הולכת לדבר יותר מדי על מוצרים וכאלה שאני משתמשת בהם בסרטון הזה, אז פשוט כל הלינקים יהיו למטה בתיבת מידע. ואחרי שסיימתי להחליק את השיער שלי, אני ניגשת לאיפור. אז פוקהונטס היא לא מאופרת יותר מדי. אני הולכת להשתמש באיפור היומיומי שלי ולנסות ליצור מראה איפור שהוא יחסית מאוד מאוד טבעי. אני מתחילה בקורקטור כדי לתקן את הקהויות שיש לי מתחת לעיניים, כי בכל זאת פוקהונטס היא נסיכת דיסני ולנסיכות אין קהויות. ואני משתמשת במייקאפ של לוריאל, לפי דעתי, שיש לו גימור מאוד מאוד טבעי, ואני ממש ממש אוהבת אותו. וכמובן שבעזרת הביוטי בלנדר, שאני הולכת להשתמש בה בערך כל הסרטון הזה, מטשטשת בעזרת הביוטי בלנדר, ובעצם מחדירה את המייקאפ לכל הפנים שלי ולצוואר וכל זה, בלה בלה בלה. ומשתמשת אחר כך בקונסילר. הקונסילר הזה הוא של בורז'ואה, הוא הופך להיות אחד מועדפים עליי לאחרונה. אני הולכת לדבר עליו בערוץ בטוח בזמן הקרוב, כי אני ממש ממש אוהבת אותו. אני מוצאת שהוא לא נכנס לי לקמטוטים, שזה נחמד. וזהו, אחרי הקונסילר אני ניגשת קצת להצללות והערות רטובות. זה פשוט משהו שבהתחלה מאוד פחדתי ממנו, אבל עם הזמן גיליתי שהוא נראה יותר טבעי מהצללות יבשות, וכאילו ניסיתי ליצור את המשהו יותר טבעי הזה, למרות שבסופו של דבר זה לא הספיק לי, וגם השתמשתי בברונזר, אבל אתם תראו את זה בהמשך.
ואחרי שסיימתי אני כמובן מניחה פודרה, כי העור שלי הוא שומני כמו החיים, ואני רוצה שהאיפור ישרוד עליי. אחרי הפודרה אני עוברת לברונזר, אני מחזקת קצת מעט את הצללות שלי, והאמת שאני שמה גם את הברונזר על העיניים. פוקהונטס היא לא מאופרת יותר מדי, אין לה צלליות וכאלה, אז אני פשוט משתמשת בברונזר כדי לתת איזשהו גוון גם לאפפיים, אבל לא משהו כמו צלליות, כאילו זה פשוט נותן איזשהו אפקט טבעי כזה. ואני עוברת לגבות. הגבות של פוקהונטס הן כן די מודגשות, אז אני משקיעה טיפה יותר בגבות שלי וגם מגדילה אותן טיפה, גם פנימה וגם החוצה, וכזה מנסה לגרום להם להיות טיפה יותר אבות וגדולות, אבל במידה, אני לא רוצה שזה יהיה מגוחך. אם מדברים על הקטע שאני חושבת שבסופו של דבר הפך להיות כן די מגוחך, הוא השפתיים. הצורה של השפתיים של פוקהונטס היא ממש ממש שונה מהצורה של השפתיים שלי, וזאת הייתה נראה לי הפעם הראשונה בחיים שלי שציירתי מעל השפה, כדי לגרום לשפה שלי להיראות כמו שפה אחרת. אני חושבת שלי זה לא כל כך מחמיא, אבל זה כן דומה לצורה של השפתיים של פוקהונטס, שפשוט נגמרות במין שפיץ כזה, במין טיפ כזה כלפי מעלה, אין להם כאילו את הקיופידס בו, אם אתם מבינות על מה אני מדברת. אז אני מציירת את הכל בעזרת עיפרון שפתיים של פלורמר, ואחר כך בעזרת ליקוויד ליפסטיק שהוא גם של פלורמר במקרה. אני עוברת מעל זה, וזה הופך להיות מט, וזה הופך להיות ממש ממש דומה לפוקהונטוש שלנו. אחרי שסיימתי, אז אני ניגשת לריסים, כי בסופו של דבר זה פורים, ואנחנו כן רוצים כזה קצת להגזים עם האיפור. האמת שארדל המהממים שלחו לי מיליון סוגים של ריסים לכבוד פורים, אבל אני בחרתי להשתמש במשהו יחסית טבעי שהיה לי לפני זה, כי בכל זאת פוקהונטס היא לא מוגזמת מדי. אני שמה מסקרה, אחר כך מסקרה של קליניק בריסים העליונים והתחתונים, ובזה סיימנו את איפור הביוטי שלנו. מה לעשות? אין מה לעשות. החלטנו בשטאפ הזה שאנחנו הולכות לרצוח את הנסיכות שלנו, וכדי לרצוח את הפוקהונטס שלי, אני לקחתי מין דבר כזה שמחברים איתו בלונים במקדונלדס, וענף שאספתי מהרחוב. ובעצם בגלל שלא היה לי לטקס בבית, אז אני הולכת להשתמש בדבק לריסים. כן, בדבק לריסים יש לטקס, זה אומנם מתייבש הרבה יותר לאט ולוקח הרבה יותר זמן של עבודה, אבל זה עושה את הטריק. בזמן שהדבק שלי מתייבש, אני צובעת את השטות הזאת של מקדונלדס וכל מיני ליקוויד ליפסטיקס שחשבתי שיכולים להתאים בגוונים שלהם לדם, בשחור, בבורדו, בסגול, בכל מיני דברים כאלה. ואחרי כמה זמן הדבק שלי באמת התייבש, ואני עושה ניסיונות ראשונים של לנסות למשוך אותו ולראות שהוא באמת כמו לטקס, נראה כזה כמו אור שמתקלף. תראו את זה, זה כזה נוחה. בגלל שהשכבה הזאת של הלטקס היא לא מספיקה לי, אז בתוך הפצע שיצרתי אני שמה עוד שכבה של דבק לריסים, ואני מניחה גם דבק לריסים באותו זמן על השטות הזאת של המקדונלדס שלי. ובזמן שאנחנו מחכים לדבק לריסים שהתייבש, יש לי רעיון בשבילכם מה לעשות. אם אתם רוצות עוד שטויות כאלה, אז פשוט תחכו לסוף הסרטון. בכל מקרה, נאבקתי קצת עם לנסות להדביק את השטות הזאת, אז בסופו של דבר החלטתי קודם להוריד את הענף, ובעצם אני מותחת את החתיכות של הדבק שלי, וככה הפלסטיק שלי ממקדונלדס הצליח להחזיק יותר זמן. והנה תראו, אני ממש ממש שמחה שסוף סוף זה הצליח. אני ממש חששתי מהשטות הזאת, אבל הצלחתי, ואז בעצם אנחנו עוברים לשלב שבו אנחנו לוקחים את הליקוויד ליפסטיקס שלנו. אין לי חומר שמדמה דם או משהו כזה, ורציתי להשתמש בחומרים שיש לי בבית, כי בסך הכל זאת תחפושת DIY. בעצם אני מתחילה לצייר דם. בהמשך אני לוקחת פלטת צלליות מביוטיקר ומתחילה לטשטש את כל הפצעים שלי כדי שיראה טיפה יותר אמין. וזהו, זאת תהיה פוקהונטס המטה שלנו, קבלו אותה. וזהו, זה היה כל הסרטון שלנו. זה היה אחד הסרטונים, אני חושבת שהכי נהניתי בעולם לצלם אותם ולהשקיע ככה
לא יודעת, בכל הצילומים ובכל ההכנות אליהם. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם מישהו מכם לוקח איזשהו רעיון למשהו בפורים ומתחפש למשהו בהשראתי או בהשראת אחת מהבנות, אחת מהחברות שלי שגם עשו איתי את הסרטונים, אז אנחנו ממש נשמח אם תתייגו אותנו באינסטגרם ותיתנו לנו גם לראות. וזהו, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. אם נהנתם, אל תשכחו לעשות לי לייק, להגיב לי למטה, ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ שלי, אז אני ממש אשמח אם תעשו את זה על ידי לחיצה על הכפתור האדום כאן למטה, תלחצו גם על הפעמון. וזהו, אני אוהבת אתכם המון, נתראה בסרטון הבא, ביי! All my friends in a circle in a black mirror.